סוכות שמח לעם הנבחר, אבירן, ליל שישי, ערב חג, סוכות שמח, את מי היית רוצה אצלך בסוכה? האמת יש לי הרבה אופציות, אבל נראה לי אני הולך על אלי כהן אשרי. אלי כהן אשרי? אלי כהן שמח איתו, בלאגן, כיף. את מי אתה היית מזמין? אני חושב אולי מאור קנדיל, אולי אבירי כאן, בשביל הצחוקים. או, נחמד דווקא, עושים שמח גם הם. עושים שמח, לגמרי עושים שמח. עירה טובה. אז תגיד לי, את מי לא היית רוצה להכניס לסוכה? את מ וואו, יש לי הרבה... אני צריך לחשוב על זה רק, תגיד לי בינתיים את מי אתה, לא? אנחנו לא נגיד את מי אנחנו לא רוצים להכניס את הסוכה, כי אנחנו מכניסים את כולם לסוכה, ואנחנו באווירה טובה וסוכות שמח, אז רז, תן לי בפתחת! רבי שמח וברוכים הבאים לעוד פרק של פורשים בשיא, פרק מספר 113, אווירה נוחנה יקר בשלומך! מה העניינים עודן? וואו, איזה קצב. מה, מה קרה נשמע? לך? מה העניינים? מה קורה? מה, אכלת אתרוג? מה הטירוף הזה? לא רק, לא רק, עוד הרבה דברים, אבל בכל זאת... חג שמח. שמח! חג שמח לעם הנבחר, מלא חגים, אה? סוכות שמח, חגי תשרי באים עלינו לטובה, ואנחנו מבסוטים. יש סוכה? אה? טרם, uh, אבל חדימה שזה יקרה בקרוב. תזמין אותי? יש מקום? Uh, בשבילך תמיד. יש לי, צריך סידורי אבטחה. אין רדיוס אצלך בסוכה לא, אין רדיוס לא רק נשים uh, וילדים. לא, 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 לא. יאללה, בסדר. אנחנו בעד שכולם יגיעו. אני בא. Uh, טוב, אנחנו רוצים לספר מה הולך להיות היום. אז לפני האייטם המרכזי, נדבר, נעשה סי שבוי, נפטפט טיפה, נקשקש טיפה. האייטם uh, המרכזי, דרבי תל אביבי, סוער. וואה! איך אומרים, ארגון של, הארגון של כל, ה, של כל האירוע הזה היה מס, לא מספיק טוב, לוקם לא בחסר. אנחנו נרחיב ונדבר גם על המשחק, 5-0 גדול של מכבי תל אביב, הפועל תל אביב. הצגה. לגמרי, נדבר על כל שאר המשחקים, יש גם מכבי חיפה, נדבר בדיעבד, כמו שאנחנו אוהבים לדבר, ועל כל שאר המשחקים, ריינה, תחילת עונה נהדרת, בכלל, כבוד, קצת ליגה לאומית. אה, כדורסל ישראלי. יש לנו דרבי ביום חמישי, מכבי תהיה נגד הפועל תל אביב, והיום אה, חולון נגד הפועל ירושלים, חצאי גמר, מטריפים, ארבע קבוצות החזקות ביותר. לא, הכדורסל הישראלי חוזר. הכדורסל הישראלי חוזר, ואתה תרחיב לנו קצת אה, עם סגלים וכאלה וכאלה וכאלה. כמובן, פורמולה ורסטאפן, קצת בוכה, אבל כמו תמיד, מנצח כתמיד, תותח אמיתי. ואמרת לנו שבדרוג היצרנים, רדבול זכתה, ואותו גם הוא זוכר. יש אליפות. יש, ק כדורגל אירופי, איטליה, ספרד, אנגליה, ועוד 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 ועוד, ועוד ליגיונרים, הימורים. יהיה מעניין. שמח כתמיד. שמח כתמיד, ואנחנו רוצים להתחיל עם אה, שיא שבועי, אז אני אזרוק לך כל מיני כאלה, אה, איך אומרים, דברים מעניינים. יאללה, תן לי. אז ככה. אה, קודם כול, אה, התרגשות. אתמול יצא לי לראות את דניאל פרץ פותח בשער של ביירן מינכן. זה לא צחוק, ביירן מינכן. דניאל פרץ פתח אומנם אמנם נגד קבוצה נחותה בגביע, בייר ניצחה באפס, היה לו איזה הצלה אחת נכבדה, אבל עדיין היה כבוד, היה כיף לראות. הלוואי וזה יתפתח למשהו גדול, הוא שוער נהדר, והלוואי וזה יקרה. כולנו מקווים שזה יקרה עוד בבייר. מה עוד? רן לוי, אתה מכיר? בטח. 38 עוד לא פורש, חתם באדומים אשדוד, לקראת הדרבי, שזה אמור לקרות במחזור הקרוב, בשבת, אם אני לא טועה, ליגה א', מה זה שחקן שבעיניי לפחות אה, בעיטות חופשיות, ערמות, מסירות, קוסט טו קוסט כמו שאומרים, אחד הטובים. אם אתה שואל אותי, הכי טוב. אבל עדיין בין 38, כן? אבל תותח. בליגה א' זה יכול להיות טוב, וליגה... רק שלא ייפצע, הוא כל הזמן נפצע, רק שיהיה בריא. אה, מה עוד, מה עוד, אה, אתה יודע שב-2027 אנחנו נארח כאן את היורו עד גיל 19. אופה. כבוד גדול. נהיה בטורניר 100%. כבר הישג נהדר של שינו זוארץ בתור יושב ראש ההתאחדות שלנו. כמובן שהיה דיבורים כבר זה בטח כבר לפני כן וזה אבל גם הקיץ האחרון של הנבחרות הצעירות מאוד מאוד עזר. אנחנו דיברנו על ההצלחה הכבירה של הנבחרות הצעירות אז הנה יש לנו פה טורניר גדול ובפתח מה עוד אנחנו שומעים? שיש סיכוי שבאותו שנה ב27 גמר הקונפרנס אולי יהיה בטדי בירושלים. זה יכול להיות גם אירוע ענק, הלוואי ודבר כזה יקרה. אה, הלוואי והם יצליחו להביא את הדברים האלה לפה, אתה יודע, זה אה, אירועים גדולים שאנחנו רק משווים ומחכים להם. ברור, ברור, תמיד טוב. יש עוד איזה אירוע נחמד שמתקיים היום, אתה רוצה טיפה לדבר עליו? או הנה, אז השארת את ה השיא שלי, אה, יש לנו גמר גביע טוטו בליגה נכון? לאומית, אמנם, איך אנחנו אומרים תמיד, בדיעבד, <laughs> אבל uh, מכבי יפו ועירונית טבריה בגמר, משחק שאמור להיות מאוד טוב, כי שתי קבוצות טובות שמכוונות לעליית ליגה, יפו מצד אחד עם חוד אימתני, כמו שאומרים, גם uh, גיל יצחק, גם ניף זריאן שחתם לא מזמן, וגם uh, מתן בית יעקב, שלישייה של תותחים. מצד שני, טבריה כמובן עם שאיפות העלייה, והחתימה שבוע שעבר את uh, אחמד עבד, שבא מליגת העל, ירד לליגה הלאומית. פתיחת עונה לא טובה שלה. פתיחת עונה לא משהו, ניצחו בשיניים במחזור האחרון. אבל uh, צפו להיות לנו משחק טוב ובעיקר תפאורה שמאוד תכבד משחקים בליגה הלאומית גם יפו גם טבריה שתי קבוצות שמביאות קהל הבנו משהו אנחנו שמענו אל... אלף... בין 1000 ל 1500 אוהדים של טבריה יבואו בוודאות 1000 בטוח, אולי טיפה יותר ומשהו כמו 2500 אולי אפילו שלוש של מכבי יפו קיבלתי הרבה הודעות ראיתי גם ברשתות החברתיות הרבה אוהדים של טבריה מתכננים לבוא ואם זה היה מן הסתם גם צפונה יותר המשחק. היו באים גם יותר כי זה באמת אירוע וטבריה אגב זה יכול להיות תואר היסטורי שלה. נכון. אמנם גביע טוטו אבל עדיין תואר ראשון שהיא תוכל לזכות בו. יפו זכתה מן הסתם בתארים בעבר. מזמן. אבל... יהיה משחק טוב ויופי זה נהיה הרבה צבע יהיה פה ל... לליגה הלאומית. כן הליאומית, כן זה קורה במושבה בפתח תקווה ויאללה שיהיה לנו אחלה גמר. אה, אנחנו רוצים להתחיל עם האייטם השבועי שלנו אבירן. היה לנו דרבי. מה היה בכלל השבוע? היה המון. היה את אבי ריקן והיה עוד הרבה דברים והיה ריקודים אבל אנחנו נתחיל בדרבי לפני שנגיע לאבי ריקן אה, והפועל באר שבע מגמגמת היה לנו דרבי. מה אתה רוצה להתחיל עם כדורגל או עם בלאגן? אני חושב שנתחיל עם כדורגל מכבי תיב נצחק. לא אוהב להתחיל עם הכדורגל אנחנו קודם. רוצים לדבר כדורגל אחרי זה נגיע לדברים האחרים אבל אם אנחנו נתחיל עם כדורגל, אז uh, תכף תגיד uh, אולי אתה בקשרים עם ולקניס הוא שמע לך הוא פתח באותו <laughs> אוקיי שאתה רצית. הוא עליי עם הרביעייה שהצעת אני קצת äh, סקפטי לגבי הדבר הזה כי לבוא ולשחק פתוח נגד רכבי תל אביב זה אומר צרות. כשאני מסתכל על רביעיית ההגנה של הפועל תל אביב ואני אמרתי לפני תחילת המשחק שראיתי את äh, אור בלוריאן את äh, ישראלוב את äh, גרונפינקל ואת äh, אזוגי äh, רביעייה ישראלית שזה מבורך מבורך אבל, אבל äh, לא ברמה חסרת ניסיון ולא ברמה עדיין לפחות לא ב בדרגה הזאת כמו שאומרים. ומה שמילסון עשה שם לזוגי, ובכלל מה שמכבי תל אביב עשתה להגנה של הפועל תל אביב, 5-0, אתה יודע מה, עוד איכשהו, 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 יכל גם להיגמר הרבה יותר. יכל גם להיגמר הרבה יותר. שנייה אנחנו נעצור פה את הטלפון שולחים לי פה דעות על הדרבי וכאלה כן כן חשבתי זה אוהדים של דבריה מזמינים אה, אותך אה, לבוא למשחק. ערן זהבי משחק נפלא עם בישול ושער הפך להיות אה, גדול הכובשים בדרבים שובר ושובר הוציאים ונראה נהדר על המגרש יגידו שהוא לא מספיק רץ ושעוד הרבה פעמים. גם דברים מסי היו, לא מספיק רץ אז מה. האמת ערן זהבי אחד הוא מיוחד. כמו שאומרים אחד מיוחד וחד אחד מיוחד וחד ושלא ייגמר לעולם כי איך שהוא נראה בגיל שלו נראה פשוט נהדר. מילסון בוא נגיד ככה מכבי תיב זה פגיעה בינגו שחקן נהדר רובי קין אמר בסוף שהוא מזכיר לו את אהרון לנון. אתה זוכר את אהרון לנון? אהרון לנון מהג'ור. מהליגה האנגלית, מיתות עינם. Uh, שחקן פנטסטי, מילסון, מה שעשה שם בכנף, כמו שאמרתי לאזוגי, שני בישולים, נראה נפלא, שהוא לוקח את הכדור, אי אפשר לעצור אותו. Uh, גבי קניקובסקי, משחק לא רע בכלל, דן ביטון היה פנטסטי, דור פרץ, אמרנו, החמישים חמישים שבא מאחורה עם צמד בדרבי. יא סקורר, uh, הבן אדם. ובנוברים, שזה בעצם השחקן של רובי קין. השחקן של רובי קין. החיה אותו מחדש. זה מדהים שאצל קרנקה הוא... הוא לא, לא... וגם אצל איביץ'. כלום, שום דבר, לא הוא בכלל לא נספר. ופה הוא הפך להיות, אתם אוהבים להגיד הברומטר, אבל הוא ה... ה... איך אומרים? המכוון. אחורה קדימה זה בנוברהם. והוא עושה את זה נהדר, והוא נראה נפלא. הוא לא מאבד כדורים, הוא מחלץ כל כדור שני, הוא עוזר להגנה, הוא עוזר להתקפה. הוא משחק גם לעומק, הוא משחק קדימה, הוא לא רק אחורה. שחקן נהדר פתיחת עונה מעולה מקפטיב נראית מצוין כרגע נראית פשוט מעולה. הגנה של מכבי עבדה לא רע עם כל הביקורות שהיו במשחקים האחרונים קצת על דור פרץ קצת על ניר ביטון על ההגנה של מכבי. אבל אה, לא הייתה הרבה עבודה לא הייתה כמעט עבודה זה נכון הפועל לא תקפה בכלל ניר ביטון נראה בסדר גמור ליד צבורית שהוא בוכטה של ניסיון נראה נהדר עם כל החוסר בהירות שלהם הם לא יודע, משפרים את זה בניסיון. גדול מאוד, שחקן שדיברנו עליו במונדיאליטו, על רוי רביבו, אני כבר אמרתי שנה שעברה, אין ממה לפחד. זה מדהים לקדם שחקנים צעירים, ואתה פתאום רואה שאתה יודע, הוא צריך לשפר טיפה אולי את משחק ההגנה, אתמול אמרו, היה לנו משחק הגנה טוב, עזוב אותך, לא באמת הוא היה צריך לעשות הגנה נגד הפועל תל אביב, כי הפועל בכלל לא שיחק כדורגל, אבל הוא מבשל, הוא מרים נהדר, הוא נראה מצוין. הוא, הוא יודע לעשות מהלכים טובים, הוא יודע לעבור שחקנים, הוא יודע לעשות הגנה, הוא מגן פשוט מצוין. אנחנו, מכבי מגדלת פה מגן מעולה ונבחרת ישראל מגדלת פה מגן מעולה, וזה אחלה שחקן שאתה תראה, אותו, אתה רואה אותו לאט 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 עולה, וזה מדהים לראות. ומעט הכל הזכרת את רובי קין, כי הקרדיט לתת לרביבו, להחיות את ונוברהיים, לפגוע בשחקן כמו מילסון, ולתת לזהבי את כל הבמה בשבילו אל, אלה דברים שאתה יכול לשייך לרובי קין ולבקש הצלחה שלא. גם, שלא. לבקש גם מהקהל תוך כדי שהם הדליקו שם את האבוקות להירגע להפסיק לעשות את זה עם הידיים מאמן ישראלי לא היה עושה את זה כנראה אולי אתך. ברק בכר אני יכול לדמיין לעצמי בראש גם מאמן זר כנראה לא היה עושה את זה אבל פיגורה כמו אה, רובי קין. עושה את זה ובגדול מבקש מהם להפסיק הוא שולט בכל מה שקורה במכבי תל אביב ראית את מכבי תל אביב נגד ברדי בלייק ששיחקו ביום חמישי 3-0 ופתאום 3-1 ופתאום 3-2 אמנם טעות קשה של משפטי אבל ראית שמכבי יוריד את הרגל מהגז ופה המאמן לא חזר על אותו טעות רצה לעלות מחצית שנייה ולתקום ולעשות 4 ו5 ו6. גם דור טורג'מן הפגיע בסוף עוד שער, הוא רצה להמשיך לשחק כדורגל, הוא למד מהטעות של המשחק הקודם, שינה קצת, עשה כמה חילופים. אתה רואה את הנוכחות של רובי קין, אין מה לעשות, אתה מרגיש את זה. וזה דבר שאני אוהב לראות, מהמה ששולט בכל מה שקורה. אתה רואה אותו איך הוא מצחקק כשהוא יוצא, כשזהבי יוצא, הוא נותן לו צ'פחה, ואומר לו ככה וככה, ונותן להוא, יש אווירה טובה, לראות. אווירה <שורית> חיובית. טוב, כשמנצחים תמיד יש אווירה טובה <שורית> <שורית> אתה מרגיש את ה... איך אומרים? את החדווה. גם שנה שעברה זה היה... הפקיע לא מעט שערים, אבל אתה לא ראית את ה... כאילו הוא פורח מחדש? לא יודע, האם אפשר לקרוא לזה פורח מחדש? אפשר לשייך את זה לשני דברים. מצד אחד, באמת שהוא לבד עכשיו בהתקפה, כל הבמה היא בשבילו, כולם עובדים נטו בשבילו, אין את יובנוביץ', שהיה מתחלק איתו בעבודה. נכון. ומצד שני, יש לו מאמן שהיה חלוץ, שהיה חלוץ גדול. יודע מה צריך בשביל לתת לחלוץ את, ה, את הכלים, את הרעב, את המוטיבציה, בשביל לתת לו, אתה יודע, את המקום הזה של לכבוש עוד ועוד ועוד. ומי יותר מזהבי הכי מתאים לפוזיציה הזאת. וכשמנצחים 5-0, אתה, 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 אתה רואה, זהבי כובש רק אחד. מבשל גול אחד גדול לדן ביטון, שהיה נראה נפלא על המגרש, וגם הוא שחקן ש... אתה יודע, תמיד אומרים, כישרון גדול, זה בסוף יתפרץ, זה בסוף לא יתפרץ, אבל כל תחילת עונה אנחנו רואים, הוא לא משחק. ואז לקראת סוף השנה הוא משחק, עושה כמה משחקים טובים, נשאר במכבי תל אביב, ואז חוזר חלילה. ופה זה מרגיש שרובי קין נותן לו את המפתחות, להוביל את האמצע של מכבי תל אביב, המסירות הנכונות, מסירות המפתח, ודן ביטול מחזיר לו בינתיים. בינתיים. דגש על הבינתיים. כולם מחזירים לו, וגם זה שהיה את התיקו עם ריינה, והשלוש שתיים, כביכול, קצת משקר, אבל כביכול צמוד מול הקבוצה האיסלנדית. עדיין אתה רואה שמכבי תל אביב קבוצה חזקה, יש לה הרבה שחקנים טובים, אמרת את זה בשבוע שעבר, שיש לה גם את התחלופה הזאת, את המחליפים על כל עמדה. אהבתי לראות שהוא התעצבן על מסון, שקיבל צהוב מיותר, והוא אמר לו שאם אתה לא ממשיך ככה עם האמוציות ועם האנרגיות האלה, אני מוציא אותך. הגיעה מחצית. עשה חילוף, אבישי הקרוי נכנס, זה שחקן אחר שאני מאוד אוהב שמכבי הביאו, מגן טוב, מגן ישראלי טוב, שעשה עונה שעברה בביתר ירושלים עונה נהדרת. זה מחלי� יש לך את דויד זאדה בצד אחד מחליף, יש לך את אבישרקול בצד שני, יש לך הרבה מחליפים במכבי תל אביב, כמו שאמרת, סגל עמוק. סגל מאוד עמוק, ושוב אני מתעכב איתך למילסון, שזה מה שציפו במכבי בזמנו, אתה יודע, שהביאו את קובאס וכל השחקנים שהיו מר... אמורים להיות הכישרון הזה, מילסון מביא את הסחורה. נכון, אתה רואה דיין. שחקן שהוא, יש לו את הטכניקה, עובר שחקנים, מבשל, מצטרף כל הזמן להתקפה. זה השחקן שהיה חסר למכבי כי קשרים תמיד היו בסדר גלאזר פרץ לא משנה מה היה אותו דבר זהבי היה בהתקפה שנה שעברה דן ביטון באמת בהתחלה לא קיבל את הקרדיט ולאט לאט הוא תפס את המקום שלו אבל מילסון זה החתיכה שהייתה חסרה האקסטרה יצירתיות הזאת המשהו הזה שגם קניקובסקי, לא וגם רוב פרץ רוב לא, לא יכולים להביא. אנחנו רואים שרוב התופעות של מכבי מתחילות דרך מילסון. כי יש לך הוא סטייל מבחינתי כמו ה... אולי השירי כזה של מכבי חיפה מהבחינה הזאת, למרות שהוא לא שחקן לאמצע, אני מבין מה נכון, אתה אומר, נכון נכון אבל הוא גם יש לו את הכישרון, אבל בדיוק הוא מייצר הוא כל הזמן מחפש גם את השחקנים האחרים, עומק, כל הזמן עומק, והוא דוחף קדימה וזה מה שמכבי הייתה צריכה כי שיש לך את זהבי בהתקפה, אתה רק צריך מישהו שייתן את הפרס הזה והכניסו לו את הכדורים פנימה והוא בדיוק נכנס לפוזיציה הזאת, ומכבי אנחנו יכולים פה להמשיך ולפאר כי באמת הייתה תצוגת ענק, אבל אני רוצה לדבר איתך רגע על הפועל. כי אמרנו, כן אני רוצה לדבר על הפועל, אמרנו שהם באו עם הרביעיית התקפה שציפינו שתפתח, ואמרנו שזה הפועל תל אביב הכי טובה בשנים האחרונות. אני עדיין, אני עדיין חושב ככה שיש להם סגל טוב שאמור לעשות פלייאוף עליון ואמור להיות במקומות 4-3 אי אפשר עוד לדעת. שוב, מכבי תהיה מכבי חיפה טובות יותר אין פה ספק אבל השאר הפועל תהיה צריכה לראות יותר טוב ככה לא נראים בדרבי ככה לא נופלים מנטלית אחרי גול אחד להישבר כל כך אבל מהר. אבל זה קורה כל כך הרבה להפועל תל אביב בעשור האחרון משהו כזה עשור. כל כך הרבה פעמים שגם אתה זוכר משחקים שהיה גול כזה סמוך למחצית הראשי סיום מחצית של מכבי ואז מחצית שני התפרקות נכון זה קורה לא מעט. אווירת הדרבי הזאת כנראה הפועל עוד יותר מתקשה כי אני לא מאמין שהיא תפסיד באותה רמה עכשיו למכבי חיפה 5-0 ואני מחשיב את חיפה בסקאלה כרגע של מכבי תל אביב. חד משמעית. אני לא רואה אותה מפסידה 5-0 משהו שם בדרבי קורס לה מנטלית וכמו שאמרת היו שחקנים חלקם חסרי ניסיון חלקם פשוט לא טובים בעיקר השחקני הגנה. בוא, הזוגי, בלוריאן, אלה לא שחקנים שהם ברמה לדעתי שמתאימה ל... לפלייאוף עליון בליגת העל, הזוגי בטוח, הזוגי בטוח, גורפינקל טיפה תורם גם להתקפה. אבל בוא בלוריאן הזוגי שחקן, הזוגי פתח את העונה לא רע בכלל אבל שוב במשחק הזה הוא צריך שחקן שיעזור לו ולבד מול מילסון אין לו מה לעשות ורוב שחקני הליגה אין מה לעשות מול מילסון לבד. נכון אבל פה נכנס המאמן ולקניס אתה רואה את זה שהבן אדם הזוגי באמת זה היכולות שלו הוא לא מסתדר שים עוד מישהו שיעזור לו שם באגף בין אם זה ליוס לא משנה מי שיחק שם באגף ימין תן לו קצת עזרה על, על, על מילסון. הוא לא מצליח להסתדר וראיתי קצת אתה יודע אתם רואים קצת מהניתוח של המשחקים. אתה רואה איזה בורות היו במגרש בשטח בחצי מגרש של הפועל תל אביב. אתה רואה שני שחקנים ההתקפה בצד שמאל שני שחקנים בצד ימין לבד לבד כאילו איפה החלק של המאמן פה באמת נראה שהקבוצה הזאת לא מאומנת אין לה את התבנית משהו אנחנו לא מאמנים כן. אבל אתה לא מסתכל על את משחק לא יודע... ואתה אומר אין פה את התביעת יד הזו של מאמן אני ש... גם כרגע לא רואה יותר מדי תביעת עין של מאמן שגם ישנה תוך כדי המשחק נכון. לא עבד לך תשנה קצת נכון הוא הכניס אונמות קשר אחר כך והוריד אבל זה היה כבר מאוחר מדי נכון זה היה מאוחר מדי הפועל כבר הייתה שבורה הייתה איך אומרים על הגבות כבר כולם היו מפורקים והוא לא הגיב טוב למשחק. ותשמע אבל כאן יש פה עוד משחק שניים שלושה לא ילך להפועל תל אביב. במשחק ולחבית, הבא יש להם ולחבית. משחק מאוד מאוד קשה. הוא ילך הביתה מאה אחוז. הם משחקים אחוז. Uh, נגד uh, ביתר ירושלים בטדי במחזור הבא זה קורה ביום שני. גם משחק שתשמע זה בשביל האוהדים של הפועל תל אביב המשחקים הכי חשובים של העונה זה, זה דרבי וביתר ירושלים. נכון ביתר היא לא מכבי אבל הפועל נראית רע. פה, לא התקבל פה הפסד. הפסד נוסף לא התקבל פה. הדרך של וולקניס כרגע היא מאוד על ה-50 50 זה הפסד, הפסד לפה וזה יכול לפרק את זה סופית. אני לא יודע אל תגזים זה זה התחלה. בוא אנחנו יודעים מה זה כדורגל ישראלי ולמרות שהוא מאמן זר אבל זה לא מאמן כמו רובי קין שהוא פיגורה והיה שחקן גדול זה מאמן שהביאו אותו. אין לו את התנאים שיש לרובי קין עם כל הכבוד. מה זה? אין לו את התנאים שיש לרובי קין, רובי קין ידע לנו בה. בסדר אבל מה זה לא תנאים אז כל מאמן בליגה יגיד בסדר נקבל 4-5 אם אני מאמן חדרה באשדוד. לא אמורים לקב זה מה שיש לך ידעת מי הקלה פחות או יותר אתה לא ציפית שיביאו לך שחקנים כמו במכבי נכון? ברור. יש לך ציפיות מלכתחילה אז מה שהביאו לך יש לך שחקנים לא רואים. אז בוא נדבר על הציפיות. מצפים לעשות יותר. בוא נדבר על הציפיות. ולפחות לא להתפרק. בוא נדבר על הציפיות להפועל תל אביב רביעיית התקפה לא רע בכלל בליגה שלנו. שם לא היו שחקן מוכשר מאוד. אנחנו יודעים אבל עדיין הוא עושה את הכל ליד אבל מספרים פחות. עומרי אלטמן מה שחזר להפועל תל אביב. זה לא צד על צד מה קצת את שהיה. כהן. זה לא נראה כמו כמו שחזר מחול ולא פוגע לא פוגע בכלל כרגע בוא נותן לו עוד קצת צ'אנסים עוד משחק ועוד משחק ועוד משחק ועוד משחק ואני אוכל לבחון את זה כמו שצריך אבל כרגע זה נראה לא טוב. צ'יבוטה סקן אה, מאוד מהיר אבל כמו שאמרנו לא מספיק אין לו את הכוח הזה גם לתת מספרים ושערים הוא מאוד מאוד נעלם במשחק אתה לא אתה אתה כאילו לא מרגיש בכלל במשחק. אתה יכול לעבור חצי שעה ותגיד הוא בהרכב הוא לא בהרכב הוא פה הוא לא פה. אתה הוא לא, לא תורם לא מספיק ואושבולט אני מרחם עליו לבד בחוד לא מקבל שום כדור מה הוא אמור לעשות בדיוק אתה, אתה לא יכול באמת לשפוט אותו אושבולט לא חלוץ גדול אבל עדיין אם תיתן לו כדורים בוא נבחן אותו אבל לא מגיע אליו כלום אני אוהב את הרביעייה הזאת שמשחקת בהפועל תל אביב שמול רוב מכב... הקבוצות בליגה אבל לא רוב נגד הכלל. מכבי תל ומכבי חיפה פה. אם ראית שאליים כצנפולסקי אה, לא נמצא במשחק הזה, יכולת לשחק אולי עם רן בנימין, כמו שחקן באמצע, לעבות את האמצע. אתה משחק נגד ריים, דור פרץ, אה, דן ביטון, חוסה ודן אבנדר עליהם, זה, זה, זה נורא קשה. זה, לא מספיק, נורא, זה לא, לא מספיק טוב. זה לא מספיק טוב. נכון, ובגלל זה זה יוצא בסוף 5-0. לא בגלל זה זה יוצא 5-0, זה בגלל שהפועל התפרקה ובגלל שבדרבים קורים פה דברים. זה, זה משוגע לגמרי. אף אחד לא חזה שיגמר 5-0. אף אחד לא חזה, אבל אני חושב שזה היה די ברור לכולם שמכבי תנצח. 5-0 לא, אבל זה היה די ברור, כי יש פה פערי רמות עדיין בין הקבוצות. גם יש פערי רמות בין ריינה ומכבי לא ניצחנו? אז מה? so what? זה מאמן. בדיוק, זה ההבדל. ריינה קבוצה יותר טובה מהמפועל תל אביב? לא. אז למה היא עושה תיקו והיא קיבלה חמישייה? כי... יש פה חלק למאמן. אני אמרתי את המשפט שבוע שעבר, אנטי כדורגל. שרון מימר כבוד באמת עושה עבודה נהדרת עד כה והוא לא אנטי כדורגל אבל במשחק הזה מה שהם עשו זה היה לא היה לי קשה לראות. הוא כבש גול? אבל הוא כבש גול? אבל הוא שיחק אותה. הוא שם גול. שיחק אותה בגדול. הקבוצה לא שלו כבשה, הפועל תל אביב לא עשה את זה. שיחק אותה בגדול, פתיחת עונה נגד ביתר נגד באר שבע נגד בכבי הוא לא מפסיד. איזה מצבים היו להפועל במשחק שום דבר. כלום. ריינה כבשה שער אז אתה יודע מה אם היא לא הייתה עושה את הבונקר הזה שאתה אומר אז היה לא להגיע למצבים בכלל בוא ועם ההגנה של מכבי תל אביב הזאת. אני עבר, חושב שהם צריכים עבר לעשות עבר יותר. ואם עבר והשופט היו מרחמים, לא היו מרחמים והיה פנדל בסוף 100% שהוא בכלל לא הסתכל כאילו זה זה היה באמת אה, כאילו רחמים אה, שזה גם לא ברור צריכים להיות עד הסוף זה היה שם פנדל 300 אחוז. סוג של ריחמו אפילו לא הייתה שקופית שהולכים לבר משהו אוזניה כלום עברו על זה על סדר היום שמעתי את אומרים במשחק על... בתוצאה אחרת זה היה פנדל 100% 100% תמתי... לא, אתה רואה את ההבדל אם זה היה עכשיו נגיד תיקו ואז זה היה את הפנדל הזה ולא היו שורקים היו צולבים פה את השופט מפה עד מחר אבל כשזה 5-0 לא מי מדברים על זה בכלל, בכלל? לא אנחנו הזכרנו את זה סתם. שמעתי את עמרי אלטמן בסוף המשחק מתראיין ואומר שצריך לבקש סליחה מהקהל ולעשות חשבון נפש הם צריכים אתה יודע לבוא שבוע הבא נגד ביתר ובאמת להחזיר את הכבוד כי אחרי החמש אפס הזאת הגיע מפולת מפולת פתחה את העונה לא רע בכלל וזה סוג של התרסקות זה יכול להמשיך לכדור שלג מאוד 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 גדול. נראה מה ולקאניס יעשה בהמשך זה מאוד מעניין. תגיד לי, הליוק של צפיקה הדר בערוץ הספורט, מה יש לך להגיד בנידון? אני מאוד אוהב את זה. גם אני? אני מאוד אוהב. גם אני, אני מאוד. אני אוהב את הצבעוניות שלו, קצת ההומור, את הקלילות הזאת. אזכיר קצת את, את מודי, מודי זיכרונו לברכה, נכון, כן, זה, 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 זה כרגע נראה מבין ה... אם אני לוקח את מירי נבושי, אחלה שדרית, אבל קצת פחות נותנת צבע. נכון. וטל פרידמן שהיה בליגת האלופות, שהיה ליוק לא טוב לדעתי. דביקה הדר הוא נכנס פה מבין לפוזיציה طובץ, מבין טוב בכדורגל מסתלבט צוחק עושה קצת פאנצ'ים מאוד מעניין כיף כיף, כיף, כיף כיף לי לשמוע אותו אני מאוד נהניתי. דיוק מוצלח של בוא נמשיך לדבר על uh, עוד כמה משחקים בולטים שאלות במחזור הזה פרט לדרבי uh, הפועל פתח תקווה ניצחון בכורה בליגת העל אבי ריקן והריקוד. אני ריקוד המכונה? אני התרגשתי ראיתי אותו ראיתי אותו בבקיע שער ניצחון נגד הפועל באר שבע עושה את הריקוד המפורסם מבחינתי זה שווה הכל. הפועל פתח תקווה עם ניצחון חשוב מאוד על הפועל באר שבע יש להפועל באר שבע גם חלוץ לא רע בכלל אבירן דיברנו עליו כבר בכמה בפרק הקודם אני חושב פרק קודם או פרק לפני כן תזכיר לי את שמו. באסי. באסי באסי יופי של שחקן הוא גם מישל גול נהדר להעביר כאן פורצ'ן באסי. שחקן טוב. שחקן טוב הוא גם עשה שם פורפרה באגף. הוא שחקן שנראה שהפועל פתח תקווה הביאה פה גניבה רצינית. הוא בא מפרנס ורוש, אם אני לא טועה, הוא מושאל. יופי של שחקן, הרבה עוצמה, נהיה כן. שם שחקנים. חמד <אף> אבופן הגיע במקומו. כן, גם, גם טכני, אחלה פגיעה של, של הפועל פתח תקווה. וניצחון חשוב. גרם, הוא גם גרם לאדום, ש, שקיבלה... וניצחון <אף> חשוב של הפועל פתח תקווה. מה קורה להפועל באר שבע האנמית? כלום ושום דבר נו אתה רואה עוד מחזור עובר ועוד מחזור עובר אין, אין התקפה אין כלום אין שום דבר יצירתי בקבוצה הזאת. אליאליב ברדה יספר את הסיפורים שלו גם הוא נהיה בלנדר מאוד מעד, גדול. עוד מעט נדבר בליגיונרים על אחד מהשחקנים ששוחררו מבאר שבע לא מזמן ועשה צוות למחזור אנחנו, אחרון אנחנו, בטורקיה. אנחנו תכף נדבר על uh, עוד קבוצה שמצליחה השנה הפועל חיפה ועל רוני לוי אבל uh, ברדה. באמת, ככל שמתקדם את הקריירה שלו, הוא גם מתגלה כבלנדר רציני. בהתחלה מה לא אהבת? על זה שהוא לא מדבר תכלס. הוא בא ומדבר, היינו ככה, היו לנו מצבים, פספסנו פה, טעות שם. מה זה טעות ומה זה זה? זה משחק כדורגל. יש טעויות, יש מצבים, יש החמצות. במקרה שלך... לא היה שום ואתה דבר, לא היה כדורגל. ואתה פה באר שבע, רגל. אתה אמור לנצח את המשחק הזה 2-3-0. אבל תגיד, אנחנו לא מספיק טובים. לא, אולי לא יגיד את זה כמובן, כן, אנחנו נגיד את זה. לא עשיתם חיזוק טוב, נפלתם בכל הזרים שלכם. שנה נוספת שאתם נופלים בזרים. בינתיים זה נראה ככה. בינתיים, ואני לא חושב שזה כזה ישתנה. ו, ולהגיד, החוצה לא מספיק טובה. הוא לא יגיד את זה, אבל הציפיות מבאר שבע, אני חושב שאם תשאל את רוב הקהל בארץ, כבר לא סופרים אותם כאופציה. לא בגלל שיש להם פחות נקודות ממכבי, אלא כי לא אנחנו רואים הם, אמרנו, הם כלום. אנחנו אמרנו גם בתחילת השנה שאנחנו חושבים שזה יהיה מרוץ אה, דו של מכבי תל אביב ומכבי חיפה. לא רואים את באר שבע רצה איתם לא, חשבנו שהם יהיו שם עד איזשהו שלב. הם פה על ההתחלה כבר לא, לא בתמונה, ולא בגלל שהם החמיצו... וסיכו כדורגל טוב ולא הלך להם או שעשו נגדם בונקר. לא, לא, נראים לא הם בלתוב. פשוט לא מספיק טובים. קבוצה בלי יצירתיות, בלי שום דבר מעניין, הכל מאוד שבלוני, שחקנים לא מספיק טובים, וזה מה שקורה. בוא נדבר על הקבוצה בוא נדבר על הקבוצה של רוני לוי. או, איפה לוי? לא פה. גיא מלמד עם פתיחת עונה נהדרת? גיא מלמד, אחרי זהבי, החלוץ הכי טוב בליגה. יפה. פרגנת לו בגדול. מגיע לו, שמה, לא כל אופי, משחק הוא כובש. יופי לא של שחקן. קח למשל את אלון תורג'מן שעבר לבאר שבע שנה שעברה שוב אי אפשר להשוות אותם קבוצות כן אבל לא עשה יותר מדי גם אם מלמד הגיע כל משחק אין לו לא הרבה מצבים זה לא קבוצה עכשיו כמו מכבי תל אביב מכבי חיפה שתוקפת הרבה והוא קבע <אמת> אין הרבה מצבים להפועל חיפה אבל ממה שיש הוא מצליח לכבוש כרגע הוא נראה נהדר והפועל חיפה נראה טוב 10 נקודות כמו מכבי תל אביב מי היה מאמין פתיחת עונה חלומית לרוני לוי. חלומית מדהים. לא פחות מדהים, גם מהפך בוא נראה מתי יגיע המשבר אבל כרגע הם נראים טוב. רוני לוי הולך אולי לעונה ממש טובה. בינתיים זה נראה מעולה ואם הם המשיכו ככה אתה יודע שמים הם הגבול אבל אנחנו כמובן ניתן לזה עוד קצת זמן בינתיים אני חושב שכנראה שמשהו שה... יסתדר שם בין יואב כץ לרוני לוי. מה קורה לקבוצה את... ששיחקה עולה? חדרה? חדרה אני אמרתי ואני אומר את זה שוב הקבוצה הכי חלשה בליגה. איך שלא תהפוך את זה מביאו שחקן זר שהיה אני זוכר אותו אי שם בליגה הבלגית שהיה את אה, ליה. היה אחלה שחקן והנה הוא בא כבש אמנם בפנדל. אבל אין מספיק שחקנים גם הוא וסמי בורר זה נחמד אבל אין כלום בקבוצה הזאת אין לך את השחקנים בקישור בהגנה שום דבר כאילו לא קורה שם וגם השוער שלהם די חלש. עשה טעויות עשה טעויות הוחלט במחצית כן. להחליף שוער במחצית זה לא קורה כמעט. ולא תגיד זה שוער עכשיו שספג חמישה אם את שימיץ לא החליפו לויטה. אם את שימיץ' לא החליפו במכבי חיפה ולויטה כבר במחצית הוציאו אותו. יש יש צרות בגן עדן בחדרה בוא נדבר בוא נמשיך עם הטעויות אז הפועל ירושלים שיחקה לגן מכבי נתניה עוד שוער שעשה טעות שניים שלושה הצלות. שאתה אומר בואנה איך הוא לוקח את זה אבל אז. טעויות של תירון. ילדים ילדים א' השביט כדור שם, ובר כהן עשה 1-0 נתניה ובסוף לקראת הסוף ירושלים השוותה עדיין ללא ניצחון העונה אבל אחת אחת. בוא נגיד שמכבי נתניה פספסה פה. פספסה היא הייתה כבר על הגל משבוע מהניצחון הגדול הפועל פתח תקווה. ארבע אחת נכון. הייתה לה פה הזדמנות לחבר עוד ניצחון ולעלות למעלה בטבלה. מה מה בוא, בוא נדבר על שחקן במכבי נתניה שחשבנו שזה אולי החלוץ הזר הטוב בליגה שלנו ולפני שנתיים וקצת ירד מנכסיו, איגור? איגור זה זלטנוביץ'. אה, נראה לו משהו. נראה לו לא משהו בכלל. בילנקי דווקא שלידו נראה, נראה לי שזנתנוביץ' אולי בנה באמת לעבור לבאר שבע או לקבוצה יותר גדולה או לחול הבנו שלא צריכים לחול. הדיבורים על כוכב האדום, הדיבורים על פרטיזן. לא על שילמו פרטיזם. מספיק נראה לי. נתניה ביקשה כנראה יותר כסף עליו והוא לא כל כך כנראה מבסוט להישאר במכבי נתניה. בילנקי הוא גם לא כזה חלוץ גדול אז זה, זה אתה יודע זה כאילו חצי ועוד לא, חצי שווה לא אחד. ראים, אחד. ראינו את איתמר שבירו נכנס גם. שלושה חלוצים לא רעים בכלל בליגה שלנו. כן אבל ב כרגע נתניה לא, לא פוגעת, היא לא מצליחה. לא פוגעת אבל יש להם התקפה טובה, יש התקפה, אני לא יכול להגיד שלא, אבל גם הפועל ירושלים היא לא קבוצה שאמורה להיות בתחתית, בינתיים היא לא נראית הכי טוב, אבל אלה קבוצות שהיו אמורות להיות פחות או יותר באותה רמה, פלוס מינוס. אני חושב שנתניה עדיפה. אבל כן אבל בגלל שעכשיו הביאו את שבירו. רוטמן, וירו, בר כהן, שבירו, זלטנוביץ', בלנקי, שם השחקנים לא רואים בכלל. אני מאמין שנתניה בסוף היא תגיע למקום שהיא ציפתה לו בתחילת העונה שזה פלי עליון קודם כל. עוד קבוצה שפתחה את העונה רע מאוד זאת אה, אשדוד. אה, כמעט עשו את הניצחון הראשון אבל מכבי פתח תקווה לקראת הסוף ישבו. אה, פתיחה לא רע בכלל של העונה אה, של מכבי פתח תקווה. אה, אשדוד. קיים פתח תקווה בלי הפסד נכון? בלי, לא, אה, אני לא זוכר. אל תתקיל אותי אני לא זוכר. זה לא רע בכלל. אבל פתיחת לא עונה די טובה של מכבי פתח תקווה. אשדוד מה מה קורה עם אשדוד אמרת אתה לא רואה שם כלום ושום דבר עכשיו החתימו את מיכאל אוחנה אני ראה משהו שוב מה זה קדנציה השמיעית שלו. מאיפה הוא בא אני אפילו לא זוכר כבר אתה יודע. כן, מכבי פתח תקווה אגב, ניצחון ושלוש תיקו. שלוש תיקו לא רע. כן. לא רע בכלל. ניצחון על מכבי חיפה דווקא. על וראינה גם ללא הפסד עד עכשיו שזה יפה מאוד. ראינה גם ניצחה בוא נדבר ניצחה את בית"ר. ניצחה את בית"ר. זה משחק יותר מעניין. ביתר שהחמאנו לה מאוד בשבוע שעבר. הובילה 1-0 במחצית בשאר של ירדן שואה, ושלומי אזולאי פתיחת עונה נהדרת גם כבשבוע שעבר גם השבוע לא רואים בכלל ריינה שרון מימאר שאפו. ריינה כרגע מקום רביעי גם היא עם ניצחון ושלוש תיקו בלי הפסד. אמרנו את זה בתחילת העונה אתה זוכר בהכנה לעונה שהם נראים לנו הכי מוכנים בדיוק שהם נראים לנו הקבוצות הבינוניות מינוס כן. הם החתימו הרבה שחקנים. והנה למרות גביע טוטו שהיה רע והם קיבלו הפסידו וכאלה. בליגה. שהם התקפה לא רעה עם קוסטה ואזולאי ועם לא רע בכלל. ושרון מימר עוד פעם כל הכבוד למימר שאפו שאפו אמרנו מימרים שממימרים מחזיק מעמד בריינב ומחזיק מעמד בגאון. מוביל אותם בצורה מאוד יפה מאוד מכובדת בינתיים ריינב. הפתעת העונה אפשר להגיד עד עכשיו לא? עד כה וביתר ירושלים מה? ביתר. החמאנו לה, אבל לא, לא היה מספיק טוב, לא היה לה מספיק, אהרון ג'ורג' שם ופריידי לא כל כך הסתדרו עם ההגנה שם בריינה. מה שאתה אומר, שרון מימל ידע וע... מה לעשות, ידע וע... איך לסגור אותה. ועדיין החמצות גדולות של בית"ר ירושלים, וגם לקראת הסוף, אני לא זוכר של מי, הייתה החמצה אה, אה, של ברקוביץ'. אה, החמצה, אני לא יודע איך הוא צריך להחמיץ את זה, אבל אבוקסיס איבד פה נקודות מאוד מאוד יקרות, אחרי שהוא כבר הוביל. אה, עוד משהו מרתק שהיה לנו בליגה הזאתי, אה, בני סחנין אמרנו? נסח היום, בזמן שאנחנו מקליטים. נכון, נגד מכבי חיפה. מכבי חיפה, חוכמת הבדיעבד. הבדיעבד. מכבי חיפה חייבת את הניצחון הזה כמו אוויר לנשימה, אחרי ההפסד הד... לרן, ואחרי ההפסד למכבי פתח תקווה. אנחנו שומעים שאיתמר ש... ו... ניצן עלול לאבד את המקום ה... בהרכב לכיוף, כן. שאמור לפתוח בשער. זה מה שיקרה, שהריף כיוף יפתח, יקבל את הצ'אנס. אז אנחנו לא רוצים לדבר בדיעבד, סתם ככה ב... בינינו, כמו שאומרים, מה אתה חושב על ההחלטה הזאתי? אני חושב שזו החלטה טובה, כי איתמר ניצן, הצהירו על זה גם בסוג של, זה היה די ברור שיהיה פה צ'אנס לשניהם. זה לא היה כמו שיש ג'וש כהן ושוער מחליף. הביאו לא, את איתמר ניצן, שהוא לא... שרוצים לקדם את כיוף. כן, כיוף הוא השוער, גם קנדילה אגב פותח במשחק, גם שואו, אני בדיוק מסתכל, חיפה עושה קצת שינויים, אבל אני חושב שההחלטה טובה, לי, כי כיוף... מי זה, זה שואו? שואו זה ה... ש... אני לא יודע כבר איך קוראים לו זה הכינוי שלו הקשר שהוא לא מספיק טוב כרגע במכבי חיפה אולי הוא ייתן איזה שואו מתישהו. הוא מהזרים שאתה אומר למה הביאו? כרגע כן מה, מה אפשר להגיד לא ראינו ממנו שום דבר ממה שהוא שיחק לא ראינו כלום. ושוב אני חוזר לשוער, כיוף צריך לקבל את ההזדמנות, איתמר ניצן הוא לא עכשיו איזה שוער אוטוריטה פה שיהיה מקור, שיהיה ראשון בהיכר. זה לא בהקל. עניין של אוטוריטה או לא אוטוריטה, ברגע שהוא כנראה לא מספיק טוב ועושה טעויות, אז, אז זה רוצים לשנות. זה לא שוער בכיר ש... שהוא, אתה יודע, התעצבן או התאכזב, או... לא, אתם באותה סקאלה, נותנים את הצ'אנס לכיוף, אולי נראה ממנו דברים טובים, היו, החמיאו לו הרבה, שנה שעברה שהוא היה מושאל לעפולה, הוא היה לא רע, בוא נראה אותו בליגת העל. בוא נ איתמר ניצן לא נותן סחורה יותר מדי כן אבל אני אני טועה לעצמי אתה רוצה להמשיך עם מה שלא טוב אני טועה לעצמי קבוצה שלקחה אליפות איך היא לא דאגה בתחילת העונה שיהיה לה שוער בכיר בשער. אני חושב ש... לא שמכבי כרגע את מכבי הביאו שוער זר שלא נמצא בסגל משפטי פותח בטננבוו מחליף ודווקא השוער שהביאו איך קוראים לו מוסקרה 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 בכלל לא בסגל מוזר מאוד אבל במכבי חיפה. קצת מפתיע אותי. אולי חיפה הייתה צריכה להביא את טננבאום. קצת מפתיע אותי, אני אגיד לך את האמת. אולי הם חיכו וחיכו לג'וש כהן, בסוף הוא החליט לא לבוא, והם נשארו עם אה, איתמר ניצן וכיוף. בוא נראה מה הוא ייתן להם. אה, ליגה לאומית, בני יהודה עם פתיחת עונה מצוינת. כן, כן. יש להם שתיים. חוד לא רע בכלל עם אלירן עטר ושחר הירש, שני שחקנים טובים ביחד עם אה, בוזגלו, לא רעים בכלל. יש התקפה טובה בבני יהודה. יש התקפה טובה מאוד בבני יהודה. קריית נתנה רביעייה אם אני לא טועה, נכון? רביעייה זה המחזור לא, קודם, אני לא זוכר. פה זה היה 1-0 אני חושב או משהו כזה, אבל קריית שמונה ממשיכה לנצח והיא כרגע בודדה אה, בראשות הטבלה. אה, עוד כמה משחקים בולטים שהיו לנו במחזור הזה. מה אתה בודק לי פה כל היום? אני בודק, אני בודק, אני, מה? אני למען הסדר הטוב, אני בודק לך חמאס לקריית שמונה, נכון, 4-0 אה, זה היה על עפולה. אתה, אתה רואה אני לא טעיתי אתה צודק אתה ש... מעריר לי את הביטחון כשאתה צודק אתה צודק מחר אגב יש אה, סוג שאפשר להגיד משחק עונה כרגע בליגה הלאומית קרית שמונה אה, מתארחת בנוף הגליל מעניין. כן יהיה מעניין מוטי וניר אה, עדיין לא עבר בבקרה שם בנוף הגליל. אני לא מצליח להבין את ההסייע לזה. שמה שלא עבר בקרה לא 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 לא, לא, הוא, לא מובן לכל אתה לי יודע הלאה. הוא רשום בטופס כסקאוט. הוא לא עומד על הקווים אז עומד העוזר שלו. מה זה של ששח... בשביל להביא שחקנים כאילו? לא יודע כאילו כמה זמן צריך לבוא בבקרה. מה מה, מה קורה? החתמתם <אכתם> את כל השחקנים <אכת> מה עם המאמן אבל שכחתם אותו? הוא לא בא <אכת> גם ברגע האחרון הרי <אכת> הוא ממשיך <אכת> איתם משנה שעברה. לא מבין את הדבר הזה. התנהלות מוזרה. מה עוד אום אל פחם גם הייתה פיטרה את עדה מדיה אחרי שהיא הפסידה והודיעה כבר רשמית שהיא החתימה את מנחם קורצקי כמאמן. ובסוף והיום, הודיעו שלא. והיום הבנו שלא לא, לא נחתם שום דבר. כן. יפה. מוזר מאוד. נפלא, אלה נפלאות הליגה הלאומית. היה לנו כבר משהו כזה. היה, היה. בליגת העלוב הלאומית, נכון? שבא, הלך, הוא... חזר, כן אה, הפסיקו, זה לא, לא קרה. הפסיקו, כן קרה, לא קרה. אה, שולחים לי פה מלא הודעות שדיברנו מלא זמן על הדרבי, ולא הזכרנו את האירוע הזה, שהמשחק פשוט נדחה בחצי שעה. אה, נכון, תראה איזה יופי, דיברנו בלי לדבר על מהומות. דיברנו בלי לדבר על מהומות כי דיברנו נטו על כדורגל אז בוא נתייחס לזה בקטנה. לפני שחיקת הפתיחה עצרו 90 או 100 אוהדים של הפועל תל אביב עם כל הלוא, משהו שלא היה מבייש אני יודע לא רוצה להיכנס למילים מיותרות אבל משהו די הזוי. אני הבנתי שאחרי זה אוהדים של הפועל תל אביב. רצו לא להיכנס למשחק וניסו למנוע מאוהדי הפוליטיב להיכנס, מה? וביקשו מהם לא, לא להיכנס, האולטרס, האולטרס. אה, והכאוס גדול, ניהול רע מאוד של אירוע. אה, סוסים, ודוחק, ובלגן, ועומסים, ותורים מטורפים, דחייה של חצי שעה של המשחק. במקום לעשות את זה בשמונה, עושים את זה בשמונה, בעשרים, ב-20, וכמעט כמעט, כמעט כמה דקות לפני שחקת הפתיחה. משהו שאנחנו ארגון לקוי אנחנו רוצים להגיד תמיד אנחנו אומרים ליגה ישראלית אני לא אוהב להשתמש בדברים האלה דברים כאלה גם קורים באירופה ויש. אסונות ומלא דברים לא, אבל זה אירועים. לא קשור למשחק כדורגל, רגל. זה משטרה וארגון, בהרבה אירועים פה הארגון מאוד רע, לא קשור גם לכדורגל. נכון, נכון. אפילו בהפגנות שעושים פה לא הם יודעים לארגן את זה אמת. כמו שצריך. לא, ניסו להשוות את זה בתחילת המשחק בפתיח להופעה של נועה קירל שהייתה בפארק ירקון, 65,000 צופים והכל היה מאורגן, נכנסו, יצאו, אבל זה לא אותו דבר, יש פה שני יריבות. ברור, יש פה, פה בלאגנים. אף אחד לא בא להופעה של נועה קירל עם א� כן זה לא קורה. אמת? נכון, גם אצל נועה קירל היית צריך איזה חצי שעה לעמוד בתור וגם לצאת אחר כך לכיוון האוטו, אבל לא משנה. פה אני חושב ש... תראה, אני בגלל, בגלל שלא הייתי ולא צפיתי ביותר מדי סרטונים, כי אני לא צופה בסרטונים, כי הם תמיד מאוד חד צדדיים. הם תמיד מציגים את המשטרה לא, אגב, לא בסדר. דרך אגב, לכאן או לכאן? אני אומר, אני אומר את דעתי פה, כן? אני לא נצמד לעובדות. אני אני נותן את ה, מה שנקרא את המקום הזה זכות. למשטרה ל... אתה יודע שאחר כך אולי יהיה איזשהו תחקיר או משהו אבל אני למשל יכול להגיד לך שיצא לי אתמול במקרה בדי בעבודה באזור של העבודה שלי איזה שלושה אוהדים של מכבי תל אביב. תשמע איך שהם דיברו ביניהם לקראת המשחק זה היה זה היה מגעיל אתה יודע בן אדם יושב מהצד אם הוא לא יודע שהם אוהדי כדורגל חושב שהם הולכים עכשיו להיכנס לעזה. באמת, שמעתי את הדיבורים, אני לא אומר פה אוהדי, במקרה אצל שלושה אוהדים של מכבי, כן? אבל הדיבור כזה כבר מלחמתי, מגעיל, כבר מכינים, אוכל לתת להם, וכלל, מילים שאני לא רוצה להגיד, אבל זה מראה כאילו אתם באים למלחמה, קודם כל הכל מתחיל באוהדים, לא משנה מה תגיד לי משטרה. אם אוהדים לא באים עם רעל בעיניים, ולא באים רעולי פנים, ולא באים ככה, אתה יודע, בלי חולצות, והתנהגות ברברית כזאתי, אני הייתי מקבל את זה שהמשטרה נטו אשמה. אבל זה לא ככה המצב, המשטרה יכולת באמת נתנה כוח מוגזם, השתמשה בכוח מוגזם עם הסוסים ופרשים וכל זה, אבל יש שני צדדים למטבע, וזה ששומעים ורואים רק צד אחד, זה לא אומר שזה היה המצב במציאות. זה מה שאני אומר, כי הארגון שלפני אגב, ראית שהמשחק עבר די בשלום המשחק הופסק לוקחים לא לוקחים את זה נזרקו יותר מדי בלי... חזיזים ואבוקות למגרש המשחק עבר באמת בשלום קצת חזיזים היו ביציאה של זה היה של מכבי כמה דקות אמנם כן. אבוקות אדומות אבל זה היה ביציאה של מכבי <laughs> זה בסדר זה קורה אי אפשר 100% אבל הם מנעו מלכתחילה אני בטוח. מפגן שלא היה נעים לראות, וכמובן שבאו בטענות למשטרה על הדוחק ועל הפרושים עם כל הסוסים וכל מה שהלך שם מסביב, פרשים, פרשים לא פרושים, פרשים פרושים <laughs> אני מבין <מזריג> בגלל <אל> <laughs> מסי, uh, פרשים uh, כל הסוסים וכל הבלגן שהלך שם עם האוהדים והדוחק וילדים כמעט נמחצו ודברים שאתה לא רוצה לראות בכדורגל. אתה בא לראות משחק כדורגל, אתה בא לראות שואו, אתה בא להצגה. אבל אני שואל אותך, אתה חושב שהאוהדים תמימים לגמרי? ממש לא. אני לא אומר לכולם, לא. החלק הקטן, מה עושה החלק הקטן בסופו לא, של דבר? אתה יודע, תמיד אומרים מה הקומץ. מה עומד טענות למשטרה ולטענות למשטרה, והמשטרה באה ביד קשה, והתנפלו על האוהדים, אבל אנחנו גם ראינו סרטונים של אוהדים שזורקים מלמעלה. מה זה זרקו על שוטרים? שתייה וכוסות, ופגעו בהם. בסופו של דבר אנשים קצת מאבדים את הקווים. להיות שוטר יש, אמור להיות ריספקט. שוטר, אתה לא אמור לגעת בו, ואתה לא אמור לזרוק זה. עליו דברים. שוטר זה שוטר, ופה מרשים לעצמם, כי גם לא מטפלים בהם כמו שצריך, זורקים עליהם מלמעלה, אתה יודע, זה גם בושה. איך אתה רוצה ששוטר לא יתעצבן? משפילים אותו, זורקים עליו כוסות מים. אם אתה עכשיו תעמוד איך ברחוב, ליד כל האנשים, יזרקו לך כוסות בפנים, יזרקו עליך דברים, יעלה לך אדם. אז יש את הרוב שאני בטוח שהשוטרים... נושמים ויודעים שזה חלק מהעניין ולא עושים כלום, אבל מה לעשות, יש גם כאלה, אנחנו דם חם, אנחנו ישראלים, ועולה לך לפעמים לראש, עולה, עולה, אין ספק, בכוח. ואז אתה מגיע למצב שיש כאוס כזה גדול. זה מה שקורה וחבל, באמת חבל ש... באמת שחבל אני לא מנקה פה אף אחד יש שני צדדים למטבע כמו שאמרתי אבל צריך ולכב, להתנהג ו... כמו שאמרת עוד יהיה על זה תחקיר וגם אגב הקומץ הזה שתמיד אומרים הקומץ הרי הקומץ למה פוגעים כביכול גם באוהדים שהם לא קשורים ובטוח שנפגעו אוהדים שהם ניטרלים לגמרי לא ספק. קשורים. בגלל שאין מה לעשות הם מתערבבים עם אותו עם אותם אוהדים אתה לא יכול באמת עכשיו רק לטפל בזה רק אי, זה אפשר זה. אי, זה. אפשר, אי אפשר לעשות את זה אז נפגעים אחרים אז מי שאשמים בסופו של דבר בסוף זה המתפרעים כי הם נכנסים בין ההמון וכולם סופגים. זה היה מונולוג נהדר. אהבת? כן, אמנם השתתפתי, אבל זה היה מונולוגדרה. בסדר, נתתי לך לדבר פה על תחילת הדרך. אתה דיברת הרבה על הכדורגל, אני מדבר על המכות. זה בסדר. שלא נדע את הדברים האלה. כל האוהדים שמדברים מגעיל, כמו שאתה אומר, שילכו לחפש. אל תבואו לכדורגל. שלא יבואו לכדורגל, לא צריך אותם. יאללה, אתה רוצה לכדרר קצת? בוא נכדרר קצת. יש לנו דרבי, מחר, הפועל תיבי ניצחה את רמת גל, מכבי תיבי את קריית אתא, יש לנו גם היום. בחוכמת הדיעבד כמו שאנחנו אוהבים להגיד הפועל חולון נגד הפועל ירושלים. אה, שני חצייה גמר נהדרים ארבע קבוצות הכי טובות שלנו כרגע במדינה. גביע ווינר. גביע ווינר כמובן גביע פתיחת העונה. אה, בוא נדבר קצת על חולון על ירושלים על מכבי על הפועל תל אביב. תראה, מה? בוא, בוא, בוא נזכור קצת על קבוצות מה הקבוצות, כי אנחנו שבוע הבא באמת תתחיל הליגה בסוף השבוע הבא אבל בגלל שאני כבר תכננתי לך תוכנית סופר עמוסה בשבוע הבא. אז החלטנו להקדים קצת את סופר, ה... סופר עמוסה? מה הולך להיות? אתה לא מה מבין מה להיות? מחכה להיות. לך שבוע הבא. אתה לא מבין בכלל. אני מחכה לזה. אז הקדמנו קצת עם הכדורסל. אז חולון והפועל ירושלים אמרנו אלה שני חצאי גמר הראשונים. חולון, אני מסת... ראיתי קצת את המשחק. תראה, רגלן מצד אחד הלך. שזה, שזה משמעותי העבדה סופר. שזה אבדה מאוד משמעותית, כי הוא החזיק ברור. את הקבוצה הזו שנתיים על הגב שלו. קריס ג'ונסון שגם היה עוגן גדול. גם. הוא גם. הלך. הלך. והגיעו לפה ש שחקנים טובים אבל בואו נראה איך זה יתחבר, בחולון אה, אה, עמד קייבר הרכז נראה שחקן טוב באמת הוא היה mvp שנה שעברה בליגה לא הליטאית זריף, נראה טוב כרגע נראה טוב אה, הוא אמור להיות הברומטר של הקבוצה ש... הזאת אמין נועה אמרנו שחקן יורוליג אומנם לא היה שחקן בולט בצרפת אבל הוא שחקן יורוליג שהגיע ג'סטין סמית. דרו רופורד שכבר עשה פה סיבוב בעבר ב בליגה שלנו וסי אריס שהוא בסופו של דבר הזר היחידי שממשיך בשנה שע. שעברה. בישראלים לא רע בכלל. הוא לא רע בכלל. הכל תלוי בזרים הישראלים לא רעים בחולון האמת יש את שהזרים אה... זה לא רע בכלל אה, אה, ישראלים אני אומר יש פה שחקנים לא רעים ביחד שון דוסון יכול... ונתנאל ארצי שחקני ליגת העל מוכחים ניב משגב גם אחלה שחקן ויותם חנוכי שהוא בא כחיזוק. גם ישראלי לא רע גבוה גוף. שחק בתוך הצבע וגם יודע לקלוע משלוש. אני חלקי לראות את איתנל ארצי השנה טיפה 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 עושה איזה מקפצה כי שמעתי אותך מדבר עליו שנה שעברה. לא כל כך אהבתי את מה שאמרת עליו. <אף> לא רגע אבל אבל זה סותר לדעתך סתר את המציאות לא. מה שאמרתי <אף> לא. <אף> אז אתה מסכים איתי מחכה, בסוף אני... אתה רק דיברת במילים אחרות. <אף> אני מחכה <אף> אני מחכה שהוא תוכל. <אף> הלוואי קטן... והוא יוכיח לי שאין לי מושג. הלוואי. הלוואי. בגלל שזה ישראלי אנחנו רוצים את הישראלים טובים. מאוד. מצד שני ירושלים לטעמי. לא התחזקה כל כך טוב בקיץ הזה, ציפינו שעם אה, הגעתו של אדלסון והכסף הגדול יבואו לפה איזה שניים שלושה תותחים, בין אם יורוליג או יורוקאפ, אבל שחקנים טובים לא באו. אז מה כן הגיע? לא באו, נשאר, כן נשאר רוב הסגל משנה שעברה, ספידי סמית, רנדולף, קרינגטון, בלייזר, אה, אה, הנקינס שהוא הכי משמעותי לדעתי שנשאר, ומי הגיע לך, שחקנים לא מעניינים כל כך, נגיד את האמת, מוריס אנדור שהגיע מ... איפה היה אני לא זוכר איפה הוא שיחק שנה שעברה. אני אסלח לך. נראה לי באיזה סין או משהו. לא רשמת את זה מספיק. הוא בעיקר שחקן הגנה טוב, כמו שג'י קיץ' אוהב, שחקן שייתן לו את הגגות, הריבאונדים וכאלה. ברינטון למר הגיע מאי קטונה, שיחק שנה שעבר נגד הפועל ירושלים בליגת האלופות. שחקן נחמד זה לא שחקן שישדרג עכשיו את הקבוצה משמעותית. אולי אחד מהם באמת יתפוס עונה טובה אבל כן לא אין פה איזה רכש נוצץ. השחקן שתוצץ. הכי מעניין שהגיע הוא לא נוצץ אמנם הוא שחקן טוב זה קריס ג'ונסון שבא מחולון ייתן את ההגנה גם עוד פעם הרבה שחקני הגנה כן. ג'יקיץ' מביא בהתקפה פחות יתרמו לו החברה האלה בישראלים גם ציפיתי יותר מיובל זוסמן וגבי צ'צ'שווילי אמנם באו מחול. אבל הם לא, הם לא ישראלים שוברי שוויון, הם לא, לא כל כך שחקנים חזקים. כמה שחקנים ישראלים חזקים. שוברי שוויון יש כבר פה? אין הרבה, אין הרבה. אבל אם הפועל ירושלים לצורך העניין הייתה רוצה ללכת חזק, אני חושב שהייתה צריכה לשים בלטה ולהביא שחקן כמו שון דוסון למשל מחולון. התקציב של הפועל ירושלים הוא הרבה יותר גדול משל חולון, ויחסית למה שיש, אני לא רואה את הפועל ירושלים התחזקה כל כך בעיניי מבין הארבע שציינו היא הכי פחות טובה הכי פחות טובה אוקיי. Okay. כי זה עבד שנה אחת ההגנה הזאת אני לא רואה את זה קורה שנה אחרי שנה טוב הפועל תל אביב כישרון. הפועל תל אביב הפועל תל אביב היא קבוצה טובה מאוד כי הפועל תל אביב אה, שהכי מפתיע אגב, זה ג'יילן הורד ש... נראה לי <מפשר> <מפשרה>, <מפשר> בתחילת לא השנה, לא שיחק יותר מדי בשנה שעברה, שעברה לא היה כזה פקטור, פתאום הוא נהיה הסנטר הפותח בהפועל כן. תל אביב, נותן מספרים, היה לו משחק נהדר נגד רמת גן, אה, בריין אנגולה, הוא שחקן <קירים> שהייתי אותו... מצפה שירושלים תביא, אחד כזה חזק, כישרוני, כמעט הלך למכבי בסוף בא להפועל, הגיע להפועל, אה, ג'ייקובן, אה, בראון ומנפורד, טובים, בשלנים. נשארו, קייל אלכסנדר אמרנו מצפים ממנו לדברים טובים. ג'ון הולנד שהוא גם שחקן לא רע בכלל אומנם לא הוא פצוע כמה שבועות אבל הוא יחזור אמור להיות שחקן משמעותי. מה בגזרת הישראלים? הישראלים נשארו תומר גינד, ישראלים. בר תימור, שחקנים מוכחים גיל בני הפועל תל אביב קבוצה שתיתן פייט למכבי תל אביב השנה נתנה משמע. שנה שעברה השנה היא תמשיך ולדעתי היא קבוצה שהתחזקה כי היא השאירה באמת הטובים. והביאה עוד כמה טובים עוד יותר טובים. הם התחזקו כן. מה נסיים עם מכבי כמובן אפשר. מכבי הזכרנו בטורניר הכנה האחרון היא ניצחה את הכוכב באחרי שתי הערכות הפסידה לאולימפיקוס נכון אולימפיקוס כרגע היא בסקאלה יותר גבוהה ממכבי לטעמי אה, אבל שוב מכבי שואל אותך לדעתך התחזקה לא כל כך להביא את אה, ווב וריברו ותמיר בלאט. אני לא רואה פה חיזוק משמעותי לקבוצת יורו ליג שמצפה לשמינייה בפאנל פורק. תמיר בלאט זה, זה ישראלי טוב מאוד זה יופי של חיזוק במדינת הישראלי. אה, וב הזמן היא הסט שלו אבל זה לא מרגיש כמו איזה שחקן גדול אה, מה שכן אה, קליבלנד נראה שחקן נפלא. אנטוניוס קליבלנד באמת יכול להיות הג'וקר. ראיתי, ראיתי, ראיתי אותו בכמה משחקים נראה ממש טוב יכול להיות האקס פקטור של מכבי תל אביב אבל. לא מספיק טוב למרות ששוב בולדווין נשאר לורנזו נמצא. עוד פעם בפנים והפורוורדים לא מספיק טוב לא אם יש לך את קליבלנד בולדווין ולורנזו שלישייה מצוינת הפורוורדים ובפנים רק ניבו לבד לא רואה את זה מחזיק מעמד ביורוליג. לליגה שלנו כן אבל זה ברור ליורוליג זה לא כל כך יספיק. לליגה שלנו גם סורקין מספיק. אז זה פחות או יותר ככה על ארבע הגדולות מעבר אליהן אותי קצת מסקרנת ראיתי את רמת גן מאוד התרשמתי מהם מהקבוצה של שמוליק ברנר. נראתה טוב ב, במשחק שלה גם ב קריאת לפרקים נגד את טוב, תל אביב קריית אתא גם קבוצה נחמדה אבל לא מספיק שחקנים הדבר היחידי שמעניין שם בעיקר זה לראות את בן שרף לראות מה הוא נותן העונה בתור מוביל קריית אתא אה, הביאה גארד זר אחד. זאת אומרת זר אחד בקו האחורי. הם נותנים לישראלים את הבמה, בן שרף זה היה ברור שאם הוא בא לקרית אתו הוא מקבל את המושכות. נכון. נראה מה הוא יצליח לעשות השנה, שחקן שבונים עליו על NBA מתישהו, אתה, אתה יודע. כן. תברך גם את נס ציונה שאתמול עברה את הפינים. ועלתה לה חצי גמר, מוקדמות ליגת טרפון. יש לה דרך ארוכה, יש לה שטרסבורג. אחרי זה שטרסבורג, יש אבל לפחות אמרו את הסינוב הראשון. אז חוץ מרמת גן אמרנו שהביאה שחקנים מאוד טובים, אגב, רכז שלהם קנדל מקולום, טסים עליו עין, שחקן שחקן הוא נראה, אלה נכון. הקטנים האלה, אתה יודע שהם זריזים ויודעים לעשות הכל, הוא אחד כזה, וחוץ מהם אילת, גם מסקרנת. יש להם מנהל מקצועי את ניקולה לונצ'אר הקרואטי יש להם מאמן איטלקים, אוהבים מאמנים איטלקים, גם שנה כן, שעברה אה? היה שקרה. להם את בוסקליה עכשיו הם הביאו את אה, מנטי האיטלקי. אבל החתימו את טיירוס מגיבי ומייקל קייזר שעשו עונה נהדרת בחולון לפני שנתיים שנתיים קייזר היה בחולון שלוש שנים לא לפני שנתיים אתה צודק אה, יש לה את אה, אלייזה סטיוארט שנראה שחקן טוב אה, וטי ג'יי קלאן שהוא הישראלי הבכיר אבל אילת כמו כל שנה. אין ישראלים, אין ישראלים אין אה? ישראלים בקבוצה באתי להגיד, הזאת. להגיד, זה שלהם? מה, ישראלים לא רוצים זה... לרדת לאילת? רחוק להם? חם להם? דווקא נראה לי נחמד. אני גם חושב נחמד. צוות בידור או לשחק בפ... בפועל אילת? מה עדיף? <laughs> אני חושב הפועל אילת זה אחלה. אין להם ישראלים, וכמו שאנחנו יודעים, קבוצה שאין לה ישראלים, בדרך כלל אין לה כל כך מה למכור, כי אתה צריך את הבקאפים האלה. לא בכל יום מותר, כל השחקנים הזרים יהיו טובים. אבל אבל היא קבוצה מעניינת היא קבוצה שהכינה את עצמה ממש בסוף היא נראית קבוצה טובה. טוב, בסדר גמור. על השאר אנחנו נדבר כשתתחיל הליגה. אנחנו ליגה. נדבר כשתתחיל הליגה נרחיב נקשקש תפטפט נחפור לכם זה בסדר. עבודה טובה שלך. היית באמת. רשמתי מלא. וואו אני רואה אותך פה קורא כאילו זה. נו ועכשיו אתה נותן לי פה עוד אייטם שאני צריך לקרוא בו לא לקרוא <אח> אבל <אח> לדבר עליו. בקטנה דקה וחצי <אח> בסטאפר ניצח. יאללה קדימה ליגות <אח> אירופה. <אח> <אח> מזל טוב לרדבול מזל טוב לרדבול זוכה אלופת היצרנים ואו טו גם מזל טוב לברסטאפן אלוף הנהגים זה יקרה כלי... כנראה עוד שבועיים בקטר קלה קלות אפילו זה... במרוץ ספרינט הוא כבר יוכל להבטיח אני, את אני, אני מבחינתי השיפור של נוריס מהעונה הקודמת כבר פעם שנייה כבר פעם שנייה, מקום שני ברציפות כבר פעם שלישית העונה הזאת נראה טוב מגיע לפודיום ובכלל אמרנו מקלרן. עשתה את השדרוג הכי גדול מאז החצי השני של השנה נקרא גדול, לזה, שפור גדול, שניים, ש... מקום שתיים שלוש, שניים בפודיום משאירים את מרצדס מאחור, את פרארי מאחור. באמת שאפו ואם נגיד את זה בשמות ראסל המילטון אה, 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 אלונסו כל אלה מאחור כן סיימו בעשירייה אבל אה, המכונות של מקלרן ניצחו אותם בגדול עם רדבול קשה להתמודד זה ליגה אחרת נותן לך כנפיים וסטאפן אגב אמר אחרי המירוץ ב... לפני המרוץ הזה עכשיו שהיה ביפן אז הוא אמר אחרי שהוא סיים חמישי בסינגפור אמרו שאולי רדבול נפגעה בגלל התקנות החדשות היא קצת מגמגמת פגעו בהם. והוא התעצבן על זה ואמר אתם מדברים שטויות וגם זרק איזה קללה אוי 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 אז אמרו שפה רז, רז יעשה לנו כזה ביפ ארוך אם, אם אני אגיד אותה. אבל הנה הוא הוכיח שכולם מה שנקרא יכולים לקפוץ לו אז אמרו והוא בשלו משייט משייט קלי קלות שנה, כנראה בעוד שבועיים אנחנו נברך אותו על השחייה. שנה הבאה בעוד שבועיים לירושלים הבנויה. <laughs> <laughs> מה עם ליגות אירופה? ما, מה אנחנו מתחילים אתה רוצה מתחיל להתחיל עם, להתחיל עם טרקית, uh, איטליה עם המושלמת uh, אינטר? אינטרנציונליה שממשיכה להיות מושלמת כרגע. ניצחה משחק... את אמפולי נכון משחק צוות הראשונה נגד האחרונה אמפולי עם רק הפסדים חמישה הפסדים עד עכשיו בליגה כרגע. אינטר עם חמישה ניצחונות מצד שני 1-0 קטן של די יש אבל מספיק מחזור אמצע שבוע אינטר תשחק היום נגד ססוולו ואמפולי בבית עם תשחק, עם תשחק נגד סלרניטנה היום אגב אמפולי אה, לא אמפולי אה, אה, ססוולו במחזור הקודם הביסה אה את יובנטוס 4-2. תצוגת כדורגל יובה הספיקה להתאושש אתמול ניצחה אחת ניצחה את לצ'ה שגם היא התחילה את העונה חזק בצוריאן. מאוד זה הפסד ראשון של העונה נכון מילן התאוששה מהתבוסה בדרבי ניצחה כן. את ורונה וכמובן נפולי אגב תיקו נפולי עם שבע הפרש אם אני לא טועה <שמע> כבר מאינטר אחרי חמישה מחזורים נראית לא טוב לא קרובה בכלל לא, למה מה, שלנו, מה, שלנו. משהו לא תופס <שמע> שם עם מוסי מה זה ברור היה. למה היה את ספלטי והביאו מאמן. לא מעניין חסר רעיונות כמו אה, רודי גרסיה מאמן שמאז האליפות שלו בליל לא הצליח בשום מקום שהוא זה היה, נכון. הביאו אותו מהאמירויות. הבן אדם לא פוגע זה לא מאמן שמתאים לנפולי צריך מאמן יותר התקפי. ולסיים עם ו... מובילה כבש. עם מובילה כבש. לאצי אומנם לא ניצחה אבל באתי להגיד <גיד> אנחנו ל... לא אומרים <בריא> מה לאצי עשתה עם מובילה כבש. <עשה> עם מובילה כבש סימנו ו. ספרד ריאל מדריד הפסידה בדרבי <עשה> לאטלטיקו <עשה> 3-1. <עשה> <עשה> אה, ניצחון חשוב של סימאון אה, עשה שם עבודה טובה על בלינגהם, כן. הוא הבין עכשיו כל עוד ויניסיוס לא משחק תסגור את בלינגהם בכל הכוח נגמר השיר. ברצלונה היא משחק מטורף. הייתה בפיגור עד הדקה 82-0 וניצחה 3-2 משחק משוגע. אצל טביגו ואתמול. והצליחה כבר במהלך השבוע לאבד את הפסגה, היא אה, לא תאבד את הפסגה היא נראה לה היום אצל הס אולי תחזיר שימה... את זה לג'ירונה. זה קורה בשבת כבר במחזור הבא. אנחנו שלנו מחזור אמצע שבוע, פרצלונה סייבה ב-2-2 עם מיורקה, מעדה. לא, אבל ג'ירונה הייתה צמודה לברסה. עד המחזור הזה של אמצע שבוע, צמודה לברסה. נכון, ג'ירונה. מדהים. פתיחת עונה מדהימה, היא משחקת היום נגד ויה ריאל, נגד הצוללת. מעניין, ג'ירונה פתיחת עונה מדהימה, ריאל מדריד שמה, פרצלונה שמה, אתלטיק מתחילה להשתפר. מעניין. מעניין בספרד. מה עם אנגליה מעניין שם? סיטי ממ� עוד ניצחון לאוסף מושלמת מושלמת ליברפול ניצחה. מן סיטי הצליחה לנצח בקושי את ברן ל-1-0. מן יונייטד נכון מן יונייטד אמרתי סיטי יונייטד כן ניצחה 1-0. טוטנר וארסנל סיימו בתיקו בדרבי הלונדוני שלהם ממש לפני הצום שהתחיל בכיפור נכון נכון מנור סולומון יצא בדקה 70 בשביל להספיק לאכול את הארוחה מפסקת כן ומה עם צ'לסי. איזה קבוצה רעה, תשמע לא יאמן עם כל השחקנים שהגיעו לשם, השקיעו כל... מעל מיליארד דולר, כמעט כל ועל מה? מה, מה יש שם להפסיד פה בלי הכרה, רעים מאוד באמת, כרגע הם יורדים ליגה, הם קרובים לרדת ליגה, וניוקאסל שמינייה לשפלד יונייטד, וואו 8-0, יצא עצום, עד פתחנו את האתרי ספורט, 8-0 ניוקאסל. מדהים, uh, ביירן עם שביעייה, אריקן עם שלושה, טוב זה הלבנדובסקי הבא. וואו, ארי קיין בא בסערה שלושה שערים ושני בישולים במשחק. אבל כמו שאמרת לא משנה מה קורה הוא כובש הוא כובש הוא אפילו שבר כבר את הסטטיסטיקה של ההתחלה של לוונדובסקי. כן. הוא כרגע מתעלה עליו הוא נהיה פורח לגמרי שם בביירן. אחלה ארי קיין באמת שהפתיע אותי אתה זוכר דיברנו על האופציה של העברה בזמנו ואמרתי לא נראה לי שהוא מתאים לו גרמניה הוא מתאים לו אנגליה שם. על ה... משחק אותה בגדול. בינתיים, נראה נפלא, לברקוז זה למתיחת עונה נהדרת, ניצחה גם, דורטמונד ניצחה, לייפטיק ניצחה, מעניין גם בגרמניה. צרפת, פריז ניצחה את מרסיי 4-0, ראינו את החגיגות שם בסוף, את השחקנים שרים כנגד מרסיי. בקלאסיק. בקלאסיק. Sais, מרסי ב... בבלאגן גדול, נראית רע מאוד גם המאמן עזב, גם הבעלים או כל החבר'ה שם בצד הניהולי החליטו שהם כרגע עושים הפסקה כי הקהל נגדם שם בטירוף למרות שהם פתחו את העונה טוב אבל באמת קיבלו פה רביעייה מפסאז' מוזל לו רמוש עם צמד, מה עם ניס קוטלת קאנין ניצחה את פסאז' שבוע שעבר עכשיו ניצחה את מונקו. שמע, כל הכבוד ומי הכי מפתיע, מי? ברסט חביבי מקום ראשון בצרפת מי המאמין, מי? וגם ניצחה את ה... לא אני, אני לא אחד מהמאמינים, זה נכון. אבל ניצחה את ליאון שמינתה את החליף המאמן, מינתה את פביו גרוסו, שעלה ליגה שנה שעברה באיטליה, גרוסו. את גרוסו הגדול, וזה לא עזר לה, גם היא הפסידה לברסט. ונגיד איזה מילה על הליגה ההולנדית היה לנו... ברסט כרגע אגב נראית כמו הלאנס של שנה שעברה. כן, אך בלי עדן ולבסט. אני... נכון? ובלי לואיסו פנדה. פנדה. או פנדה. אבל אופנדה לא היה בברסט, הוא היה בלאנס. לא, לנס. אמרתי, הלאנס של שנה آآ, שעברה, בסדר. היא עושה את אותו דבר, יפה, היא תהיה יפה, קרובה ותפסיד את האליפות. אני רציתי להתחיל לדבר על הליגה ההולנדית, אז זה לרגע פרח מזכרוני. טוב, הבאת לי ליגיונרים אה, בסוכה. אבל בעסוקה. רגע, מילה על הליגה ההולנדית, היה לא לנו משחק בין אה, אה, פייל, אה, נכון, איילה אקסה ב-3-0 הפסיקו את המשחק, חזרו לשחק. מה קורה ברגע שנזרק חפץ אחד, מספיק שחפץ אחד נזרק למגרש, יורדים השחקנים, מורידים את השחקנים מהמגרש. ומה קורה לאייקס? נראית נורא. אייקס עם פתיחת עונה מזעזעת. משהו מדהים. טאדית צ'לח נאבד הקסם. זהו, נגמר הכל. אתה רוצה קצת ליגיונרים? תן לי אושפיזין. כאלה שלא צמו לא כאלה ששיחקו לפני וכאלה וכאלה טוב אנחנו רוצים להתחיל עם השוער שאתה כואב מה זה שלא צמו מה קני סייף וג'ברטה בזה חזרו לפינה לא לא ליגיונרים אז ככה יגאל בקר פתח בניצחון א' א' ז' עם מסול 3-1 על ארנקה זקקיו זקקיו בברסטנטרו פתח בניצחון פרטיזן 2-1 לידור כהן פתח וכבש ב-2-1 של טארט. גיא חדידה אתה יודע בדקתי אנחנו אומרים לה טארט כי זה כיף אבל זה טראט. טראט? טראט. קיבלת. טראט. גיא חדידה נכנס בדקה ה-73 וכבש בניצחון. של אודסה, 5-1. נתקעתי לרגע. מה קרה? אוסקר גלוך נכנס בדקה ה-65 ופסיד זלצבורג 1-0. זלצבורג הפסידו. אחרי הניצחון הגדול בליגת אלופות בבנפיקה ואוסקר כבש בליגת אלופות. כבוד גדול. כבוד גדול. רועי קהט פתח בתיקו 0-0 של סום דן גלאזר נכנס בדקה 65 בתיקו 1 של אופי כריתים נטע לביא פתח בד, אה, לת, סליחה נטע לביא נכנס בדקה 70 בתיקו 1-1 של גמבה עפרי ארד פתח בתיקו 0 של קאירת אלי דסה פתח בהפסד דינמו לספרטק בדרבי אבו פאני פתח ובישל בניצחון פר, פרנץ בראש אה, 1-0 תקשיב לזה שגיב יחזקאל פתח וכבש צמד אה, בניצחון אנטליאספור 2-0 רמזי ספורי נכנס בדקה 75. צמד במשחק השני שלו נכון? במשחק השני. בוריס קליימן פתח בהפסד פאז ג'דינה 3-1 לפאוק, עדן קרצב פתח בהפסד בשעיר 2-1 לגאלה, שכבשו לגאלה איקרדי וזיאש. רציתי לציין לך את זה, איזה שחקנים משחקים בטורקיה, מה זה? אגב איקרדי אתמול עם החמצת העונה באירופה. שמעתי על זה, שמעתי על זה. עמרי גנדלמן, עמרי גנדלמן פתח בניצחון גנץ 2-1, שנמצאת כרגע במקום הראשון בבלגיה. ניר ברדע פתח וידין אוגסי נכנס בדקה 78 בניצחון סבאי 1-0. דרך אגב אתה יודע מי מוביל את הליגה כרגע? איפה? בקזחסטן? באזרבייג'ן? באזרבייג'ן? לא. ז'ירה. ז'ירה? כן. כל הזמן איכשהו היא נכנסת פה לבינה הזאת. גלעד אברמוב ואוסמח הלילה פתחו בהפסד גבלה לקרבח 2-1. בונוס דבור פתח בניצחון שבאב אל-עלי 2-0. עומר אצילי פתח ב-6-0 של אליין לא כבש אבל בישל פעמיים. טייבה ריבון נכנס במחצית בתי קו אפס של פילדלפיה וגדי קינדה פתח בניצחון קנזס סיטי 2-1. תנשום. הרבה שמות. יפה. הרבה שמות. מה אתה רוצה? נתת לי פה לדבר בלי סוף. דבר אתה קצת, מה? אתה צודק, הרבה סינים. הרבה סינים. כן. קנזס. קנזס. מה עכשיו? מה אנחנו לביא פה עושה חימום על הקווין, הוא מחכה שתציג את הפינה שלו. אז הפינה היא מורים. יפה מאוד. אה, מה עם לביא, הבחור מהוואטסאפ, נמצא היום איתנו? נמצא בוואטסאפ, והיה לו אחלה שבוע, לביא הביא ארבעה, ארבע מחמש. אה, נראה לי שלוש. לא, לא, ארבע. תיקנתי תכון, את זה, בתחילה שלוש תיקנתי לארבע. הוא שלח לי, יודע, אמר לי, נראה לי טעית בזה. הוא לא יבוא להגיד לי, שמע, רשמת לי שלוש במקום ארבע, הוא אמר לי, נראה לי טעית בחישוב של ההימורים. הוא המוביל כרגע? הוא איתך בשותף. בשותף. במקום הראשון. אבל גם אתה נמצא ליד. קרוב, אבל שניכם בראש. אה, ככה מתחילים בליגה לאומית כמו שאנחנו אוהבים, נוף הגליל נגד קריית שמונה. זה קורה ביום חמישי בשעה שבע וחצי, זרקת על זה מילה. אה, עכשיו נגיד את דעתך, אבל יתחיל להביא... אה, כבודו. לביא, כבודו. אה, להביא אומר, קריית שמונה שתיים. קריית שמונה שתיים. אה, המוח. אני אומר, אה, מוטי יווני הסקאוט בנוף הגליל, מנצח את קריית שמונה. אחת. אה, איקס. מגוון. מכבי פתח תקווה. בני סכנין, זה קורה בשבת בשבע וחצי במושבה. מה אמר הבחור מהוואטסאפ? איקס. איקס. Uh, המוח. בן עילם, אחת, מכבי פתח תקווה. שתיים, בני סכנין. מגוון. טוטנאם נגד ליברפול, משחק מרתק, שבת בשבע וחצי, ארטלן, לא סתם. <laughs> uh, <laughs> מה אמר הבחור מהוואטסאפ? אמר ליברפול שתיים. ליברפול 2. המוח. טוב, אני לא אעשה את כל החפירה שלי כל הזמן עם הפרמייר ליג, כן? כמו שאני אעשה עם היונים. משחק מדהים. בסדר, בסדר, מדהים. מעלבל את המוח. מדהים. איקס, אפס, אפס. אחת, עוד פעם, מגוון. ז'רונה נגד ריאל מדריד, ז'רונה עם פתיחת עונה. ז'רונה. ז'רונה עם פתיחת עונה מדהימה. Uh, נגד ריאל מדריד זה קורה בשבת בשבע וחצי, uh, מה אמר הבחור מהוואטסאפ? ריאל שתיים ריאל שתיים, המוח. Uh, באמת שג'ירונה נראה טוב, בלינג גם נראה טוב, אז גם פה אני הולך איקס. איקס? Uh, אני כמוך איקס. לא מגוון. טוב, uh, ועוד משחק נהדר בבונדסליגה, לייפציג נגד ביירן מינכן זה קורה בשבת בשבע וחצי, תפתיע אותי עם מה שאמר לביא. אני לא אפתיע אותך, שתיים, באייר. <laughs> uh, המוח. <laughs> אני אפתיע אותך, לייפציג אחת. איקס. מגוון. הרבה גיוונים. הרבה גיוונים היו פה, אז uh, שלחו לנו את ההימורים המגוונים גם שלכם. והראשון שיבוא את אחד מאיתנו, יזכה בארוחה בסוכה של <laughs> בורגרים, מסלת הבית שלנו. <laughs> יפה, ראית? התקלתי אותך. <laughs> כן. סוכה יבואו יאכלו בסוכה בורגרים בסר בדרך ביסל את הבית את שלנו שצריך, בדיוק ככה אחר כך יכנסו עלינו מה לא, שלא יגידו שזה הקלטה אה, אנחנו צריכים להגיד את זה כמו שצריך אחרת לא נקבל פה כסף אמת לאמיתה <laughs> <laughs> תתקנו ברשתות החברתיות איפה? בפייסבוק באינסטגרם ב x להביא עושה ריפוסט למרות שלא תיקנתי פה בדפים אבל זכרתי לשנות את זה. בעל פה, איפה עוד בטיק טוק הסרטונים ב... איפה שאתם רוצים תמצאו אותנו מעניין לו. מעניין איפה שומעים ספוטיפיי אפל פודקאסט גוגל פודקאסט לא לעוד הרבה זמן אגב עוד מעט לא יהיה יותר גוגל פודקאסט שתדע זה עובר להיות ביוטיוב מיוזיק וכשזה יעבור אז זה יהיה אחת מהאפליקציות שאפשר לשמוע בה מעניין לה... מעבירים את הקצה. יפה את הקצה זה טוב חוץ מזה סאונד קלאוד וביוטיוב כמו שכולם אוהבים. אלפי צפיות והאזנות ביוטיוב אבל רק עם לוגו. לוגו? ושומעים uh, אותנו זהו אפשר כן. לשמוע אפשר אבל uh, באוטו רק אם יש לכם מנוי ליוטיוב כי זה בא עם פרסומות וזה לא כיף. נכון. Uh, זהו מה עוד. עוד? מה עוד? מה אתה... אנחנו נו, תשאל נו, נו אני מחכה כבר שתשאל את זה מה אנחנו מבקשים אמרנו? כן להביא מה 아, להביא לו פה <אז>, אז אני אגיד לך מה אנחנו מבקשים. <אז> מבקשים תבואו להתארח אצלנו בסוכה קודם כל אם אתם רוצים אתם מוזמנים. אבל תבואו ארבעת מינים, כי אנחנו לא חזקים פה בכל הברכות. אה, תפרגנו, תשמעו, תגידו מה אתם חושבים, ויאללה בלאגן. תפרגנו, תשתפו, מי אנחנו בלעדיכם? כמו שאמרת מקודם, אמת לאמיתה. אה, אנחנו רוצים להגיד שוב, חג שמח לעם הנבחר. למי? נבחר. או, לע... זהו, חיכיתי לעם הנבחר. חג שמח לעם הנבחר, שיהיה סוכות שמח, שיהיה רגוע, אה, שיבוא לנו שנה טובה, שנה מבורכת, אירועי ספורט. שיראו את האירועים כמו שצריך, רק את הספורט בלי בלאגן בלי כל מה שקורה מסביב, ספורט נטו, מה אנחנו מבקשים? כן, שנהנה קצת מנגלים בחול המועד, עובדים חצי יום. כל הבלאגן הזה, למה צריך את זה? כן, תקופה כיפית עכשיו של חול המועד. תהיה, תהיה, תהנה בחול המועד, כי? אבל תבוא מוכן גם, אל תאכל הרבה, כי יום רביעי הבא אני הולך פה לתת לך בראש בתוכנית. יהיה לך קשה לעמוד בקצב. גרויסה מציע. אווירן אוחנה יקר, תודה רבה, היה לי לעונק. תודה רבה לך, מודה. ומה אנחנו? הורשים בסיר.